שלום לכולם. אז אנחנו עדיין במערכת משוואות. בואו נתחיל. נמחק את הקו שבטעות ציירתי. נתונה מערכת המשוואות הבאה: x ועוד 2y שווה ל-16, 2x ועוד y שווה ל-14. חשבו את ערך הביטוי, שימו לב, x פלוס y. אז אני כותבת x פלוס 2y שווה ל-16, ו-2x פלוס y גם שווה ל-14. אני רוצה לחבר את שני אגפי המשוואה, את שתי המשוואות. אז זה ככה, זה x פלוס 2y ועוד 2x פלוס y שווה ל-30. נכון? חיברתי 16 ועוד 14. אז פה יש לי x ופה יש לי y, ופה יש לי 2y ופה יש לי 2x. אז 3x ועוד 3y שווה ל-30. אם אני אחלק את שני אגפי המשוואה ב-3, זה 3x חלקי 3, 2y חלקי 3 ו-30 חלקי 3. 3 חלקי 3 זה x, ועוד 3 חלקי 3 זה 1 זה y, שווה ל-10. x פלוס y שווה ל-10, זה מה שביקשו ממני. חשבו את הביטוי x פלוס y. ונעבור הלאה לשאלה הבאה. שימו לב למה ששואלים אתכם. עכשיו ככה, פיתרו את מערכת המשוואות. x פלוס y שווה ל-8, x מינוס 2y שווה ל-2, שרטטו את הגרפים המתאימים למערכת המשוואות, סמנו על הגרף את הפתרון של מערכת המשוואות. אז ככה, הפתרון בדרך גרפית, כמו שאנחנו יודעים, אז נכתוב קודם את המשוואה הראשונה, x פלוס y שווה ל-8. נכתוב את המשוואה השנייה, x מינוס 2y שווה ל-2. נכון? אלה היו המשוואות שלנו, x מינוס 2y, אני זוכרת נכון, x, כן, שווה ל-2. אז נפתור אותם. נעשה ככה, x ו-y. כש-x שווה ל-0, y שווה ל-8. כש-y שווה ל-0, x שווה ל-8. זה היה קל. במשוואה השנייה, זאת הייתה המשוואה הראשונה, וזו המשוואה השנייה. בואו ניקח צבע ירוק למשוואה השנייה. כש-x שווה ל-0, זה x וזה y. כש-x שווה ל-0, y שווה למינוס 1, וכש-y שווה ל-0, x שווה ל-2. וזה מה שיש לנו. ועכשיו, בואו נסרטט את זה. נסרטט את זה פה. אנחנו יודעים ככה, 8 ו-8, y שווה למינוס 1, זה פה, זה הנקודה הזאת, זה מינוס 1, ו-x שווה ל-2. זה הנקודה הזאת. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להעביר את הקו הזה ביניהם, וגם את 8 ו-8. אז בואו נעביר את הקווים האלה, insert, בואו נראה, יש לנו את הקו הזה, כן, קו אחד, עכשיו נעביר גם את הקו השני, בואו נראה. כן, העברנו גם את הקו השני. אז הפתרון y שווה, פה כתוב לנו, רגע, בואו ניקח את, y שווה בערך ל-2 ו-x שווה בערך ל-6. x שווה ל-6. זה הפתרונות של נקודת החיתוך, בואו נסמן אותה, נקודת החיתוך של שני הגרפים. זה נראה כאילו זה 6, ושם נראה כאילו זה 2. זאת נקודת החיתוך. אז אנחנו פתרנו את זה בדרך גרפית, בצורה גרפית. אמרו לנו לסמן על הגרף את הפתרון של מערכת המשוואות, אז אנחנו נכתוב פה את הפתרון 6 ו-2. זה הפתרון של הנקודה, של מערכת המשוואות. זהו,
פתרון המשוואות זה שיעורי נקודת החיתוך של שני הגרפים. יפה. ועכשיו, פיתרו את מערכת המשוואות הבאה. מה מבקשים כאן? x כפול y שווה ל-24, ושני x ועוד שני xy שווה ל-88. אז יש לנו פה מערכת xy שווה ל-24, ושני y ועוד שני xy שווה ל-88. אתם רואים שמה שיש לנו כאן, xy, יש לנו גם את זה כאן. אז פשוט ניקח את מה שכתוב לנו במשוואה הראשונה, זו המשוואה הראשונה וזו המשוואה השנייה, ונלביש את זה, נציב את זה במשוואה השנייה, 2 כפול xy שווה ל-24, נציב 24, וזה שווה ל-88. ו-2 כפול 24 זה 48, 2y שווה ל-88 מינוס 48, שזה שווה ל-40. אם נחלק את שני אגפי המשוואה ב-2, וזה ב-2, y שווה ל-20, ו-x, y שווה ל-24, ומפה, מכאן אנחנו יכולים למצוא את x. x כפול 20 שווה ל-24. אם נחלק ב-20 את שני אגפי המשוואה, זה חלקי 20, ו-24 חלקי 20. אז x יהיה שווה ל-24 חלקי 20. אם אני אחלק ב-2 גם את המונה וגם את המכנה, אני פשוט מצמצמת ב-2, 12 חלקי 10. 12 חלקי 10 זה 1.2. זוכרים 12 חלקי 10? זה שווה 12, הנקודה שלי העשרונית היא כאן, בגלל שזה לחלק אני מעבירה שמאלה את הנקודה פעם אחת, כי יש לי 0.1 ב-10. אז זה שווה ל-1.2. וזהו, הסתיים השיעור. אני אכתוב את הערך של הנקודות, 1.2 ו-20. זה הזוג הסדור של התשובה בעצם, הפתרון של המערכת הזאת של המשוואות. ועכשיו, הסתיים השיעור. בבקשה, להיכנס לפייסבוק, להגיב.